מדיטציה לאיזון הצ'קרות ולקבלת יציבות פנימית. כאשר הצ'קרות שלנו מאוזנות, אנחנו זוכים לגוף בריא יותר, נפש שמחה יותר, וליכולת להיות יותר נוכחים ולקבל מידע מהסביבה. אז נתחיל ב3 נשימות עמוקות. שאיפה עמוקה אל הבטן ונשיפה ארוכה. שאיפה עמוקה אל הבטן, מכניסים אוויר ונושפים ארוכות החוצה. ועוד שאיפה עמוקה ונשיפה ארוכה. נשחרר את כפות הרגליים, את הברכיים והירכיים. נשחרר את האגן, את הבטן התחתונה, הגב התחתון. נרפה את הגב לכל אורכו, את הכתפיים, הזרועות וכפות הידיים. נשחרר את הצוואר, נרפה את הראש, העיניים, הלחיים, הלסתות. הלסת חוזרת אל מקומה הטבעי, הלשון נצמדת לחך העליון, שפתיים פתוחות מעט. וננשום. ונתחיל בלשים לב אל הצ'קרה הראשונה שלנו שנמצאת איפשהו באגן מתחת ככה לעצם הזנב, חולשת על האגן. צ'קרת הבסיס היא הצ'קרה הראשונה שלנו, היא הצ'קרה שבעצם מאפשרת לנו להיות בעולם יציבים, לנוע, לעשות מה שצריך בביטחון קיומי. הצבע שלה הוא צבע אדום, ואנחנו רואים חישוק בצבע אדום מסתובב לנו סביב האגן עם כיוון השעון, במהירות שמתאימה לנו. אנחנו מרגישים הבסיס שלנו מתחזק, מתייצב. נעבור לצ'קרה השנייה. צ'קרה השנייה, צ'קרת המין, חולשת על הכליות, איברי הרבייה, על הרחם. היא מדברת על המיניות שלנו שתהיה מאוזנת, חדוות יצירה, חדוות עשייה. כשהצ'קרה הזאת מאוזנת, אנחנו יוצרים, אנחנו פוריים, ואנחנו עושים את זה בחדווה. הצבע שלה כתום, ואנחנו רואים חישוק כתום, קריסטלי, מסביב למותניים שלנו, מסביב לטבור, מסתובב עם כיוון השעון, ומאזן את הצ'קרה. הסיבוב עצמו הוא זה שבעצם יוצר את האיזון. מזרים את האנרגיה אל המרכז ומאזן. ואנחנו עוברים על הצ'קרה השלישית, מקלט השמש, סולר פלקסוס. צבע שלה הוא צהוב. כל האיברים שנמצאים לנו במרכז הבטן מושפעים, הקיבה והמעיים, הכבד. מקלט השמש היא בעצם מקום משכנו של האגו. היא זאת שבעצם מכתיבה את הדרך בה אנו מתקשרים עם הסביבה,
איך אנחנו תופסים את הסביבה יותר נכון. איפה אני נגמרת ומתחיל האחר. עוזרת להציב גבולות ולהתנהל בביטחון בעולם, אבל עדיין פתוחים, גמישים, עם הומור. אנחנו רואים בעצם חישוק צהבהב קריסטלי יפהפה מסתובב לנו סביבה ברום הבטן, איפה שנמצאת השרעפת. והחישוק מסתובב עם כיוון השעון במהירות שנעימה לנו ומאזן את מקלעת השמש. צהוב צהוב. כשמאוזן לנו כאן אנחנו גם יכולים לחבר בין העליונים לתחתוניים ולסנכרן את המידע שמגיע אלינו לכדי עשייה אמיתית. מקלעת השמש מאוזנת. ונעבור אל הלב, מרכז האהבה והריפוי. יש לנו פה שני צבעים, הצבע הירוק, ירקרק, קריסטלי, שבעצם חולש על ריפוי, אהבה מרפאת, ויש לנו את הצבע הוורדרד, שמדבר על אהבה רומנטית. ויש לנו פה חישוק עם שני צבעים שמסתובב לנו סביב הלב, סביב בית החזה, עם כיוון השעון, במהירות שנעימה לנו. אנחנו רואים את הירוק, שהוא הריפוי. אנחנו רואים את הוורוד, שהוא האהבה. מסתובב במהירות הנכונה, הוא מאזן את הלב, מאפשר לנו לפעול בעולם באהבה. ונעבור לצ'קרת הגרון, צבע הכחול, בחישוק הצ'קרה מסתובב לנו סביב הגרון והצוואר, הוא מאזן את היכולת שלנו לבטא את הריפוי של הגרון, של הלוע, של המעבר אל מערכת העיכול, כל הוושת מתאזנת. הכחול כחול הזה, כשהוא מאוזן, אפשר לנו לבטא את עצמנו בצורה מיטבית. להביא את עצמנו אל העולם ולבטא. החישוק מסתובב עם כיוון השעון ומאזן את צ'קרת הגרון. ונעבור אל העין השלישית במרכז המצח, בין הגבות, צבע הסגלגל. החישוק מסתובב לנו מסביב לראש, מאזן את האיברים שנמצאים לנו בגולגולת, כמובן את המוח ואת התפקוד שלו, ואת העיניים, ואת האוזניים, ואת הנשימה, ואת היכולת המיסטית לראות, להקשיב פנימה לאינטואיציה שלנו. הסגול סגול הזה כשהוא מאוזן, מאפשר לנו להיות בתקשורת עם עצמנו, עם ההדרכה שלנו, עם האינטואיציה שלנו, להבין דברים לעומק, לראות מעבר. הסגול סגול הזה מסתובב, כמו כדור קריסטלי סביב הראש ומאזן. ונעבור לצ'קרת הכתר שנמצאת לנו מעל הראש, במרכז הראש, בקרקפת. צבע לבן, כדור לבן, קריסטלי, יפהפה, מסתובב עם כיוון השעון, ובעצם מחבר אותנו אל הידע הגבוה של עולמות עליונים. מביא אלינו מידע מהבריאה ומהיקום. מסייע לנו לנהל את חיינו כנשמה בגוף. צ'קרת הכתר שמחברת אותנו אל עולמות שמעל, מתאזנת לאט לאט עם סיבוב השעון בצבע לבן.
ומעל הראש בערך משהו כמו מטר נמצאת צ'קרת הזהב, צ'קרת השפע. שם הכל אפשרי. צ'קרת הזהב מסתובבת עם כיוון השעון. והזהב מתחיל להיות מופץ לכל עבר. קריסטלי זהב נוצצים, פשוט נשפכים מצ'קרת הזהב וצובעים את כל הצ'קרות בזהב. והזהב הזה פשוט יורד מטה אל עבר הגוף שלנו. וצ'קרת הכתר הלבנה נצבעת בזערורי זהב. וצ'קרת העין השלישית גלגלה נצבעת בזערורי זהב. צ'קרת הגרון הכחולה נצבעת בזערורי זהב. והזהב ממשיך ומטפטף אל הלב. הירוק והוורוד נצבעים בזהב. ומגלעת השמש, הצהבהבה נצבעת בזהב. וזערורי הזהב, הקריסטלים המדהימים, מלאי השפע יורדים אל צ'קרת המין, והכתום נצבע בזהב. והם מגיעים, הזהבבים האלה, עד לצ'קרה הראשונה האדומה, וגם היא נצבעת בזהב. כך עמוד הצ'קרות שנמצא במרכז הגוף שלנו, ומכיל את כל הצ'קרות, מסתובב עם כיוון השעון, צבעוני, זוהר ומנצנץ בזהב. והתנועה הסיבובית הזאת, מלאת הצבעים המוזהבים, מלאת השפע והאיזון הזאת, יוצרת לנו מעל הראש קשת יפהפייה, קשת מוזהבת, קשת צבעונית שמקיפה את כל הגוף שלנו ומחברת בינינו לבין הבריאה, לבין היקום. ברית עולם בינינו לבין מה שקורה מסביבנו. אנחנו אחד ואנחנו כל יכולים. האיזון מאפשר לנו להיות מסוגלים, להיות בריאים, להיות בחיבור, להיות מסוגלים ליצור, לתת וגם לקבל, לאהוב וגם לרפא. איזון, שפע, בריאות, שמחה. והכל זמין לנו כאן ועכשיו. ונרגיש את הגוף שלנו מאוזן. ונחייך. ועם החיוך הזה נחזור לכאן ולעכשיו. ונצא אל יומנו מסוגלים ואוהבים. נמסטה.